כן, נאמר עכשיו שוב שלום וערב טוב לשר הביטחון, אביגדור ליברמן, ערב טוב. תודה לך שהצטרפת אלינו. נפתח אולי בהסכם שנחתם בין ארצות הברית לצפון קוריאה. בהחלט מדובר בפריצת דרך משמעותית, ואולי היחסים בין צפון קוריאה לאיראן. מה ההשלכות של הפסקה הזאת בסינגפור על ההסכם הגרעין האיראני? תראי, קודם כל, עצם חתימה זו דרמה אמיתית. כפי שלא ראינו שנים רבות. בהנחה וההסכם יכובד, אכן יכובד. ובמידה, עוד פעם, קודם כל, עצם נכונות לחתום משליט צפון קוריאה על ההתפרקות מהגרעין, זה דרמה אמיתית שספק אם מישהו אמין שניתן להשיג עוד השנה. וזה רק אומר שלחץ כן עובד. אני חושב שהגישה שאימץ נשיא ארצות הברית טראמפ מוכיחה שרק ככה אפשר להגיע לתוצאה. כן. וכמובן עם השלכה ישירה על איראן. כן, אנחנו באמת יודעים את הקשר בין איראן לצפון קוריאה בעניין הגרעין. זה מחליש את איראן? ללא ספק. וזה כמובן הכל תלוי ביישום. אם היישום יהיה באותה מידה כמו שבאמת אותה פריצת דרך שהושגה בעצם חתימה, זה באמת הישג היסטורי כן. שקשה להגזים בחשיבותו. כן, ואם באמת אנחנו מדברים על ההתבססות של איראן בסוריה, עד כמה יש באמת חשיבות להצהרות של פוטין בעניין אימצעות צבאות זרים בסוריה? עד כמה רואים שינוי בשטח? תראי, קודם כל גם, הכל מתחיל בהצהרה, והצהרה גם של נשיא פוטין, גם של שר החוץ לברוב, וגם של סגן שר החוץ בוגדנוב. כלומר, אומר שזה לא מקרי כשבתקופה הקצרה חוזרים על אותו מסר חמש פעמים בחירי רוסיה. כלומר, אין פה פליטת פה, זה לא משהו מקרי. וזה כמובן מחזק קודם כל את עמדתנו בזירה בינלאומית. לא צריך לזלזל באמירות מן הסוג הזה, אבל עוד פעם, כמו שאמרתי כן. פתיח, הכל תלוי ביישום. כן. היום במשקפות של המודיעין, של אמן, כשמסתכלים על ההתנהלות של האיראנים אחרי הפיצוץ של הסכם הגרעין, וגם אחרי הדרמה הלא קטנה שהתרחשה בצפון בעימות בינינו לבין האיראנים, האם אתה יודע לומר או להגיד לנו אם באמת יש שינוי בשטח, האם האיראנים באמת לקחו צעד אחורה, מחשבים מסלול מחדש? קודם כל צריך להסתכל מה קורה בתוך האיראן. מאז מהפכת חומייני לא היו כאלו מאומות בתוך איראן גופה. זה שביתת נהגי מסעיות, זה שביתת הבזארים מוגדלים, זה תוך כדי משחקי כדורגל אנשים יוצאים עם קריאות להחזיר את השח. כן. זה כל מיני הודעות, כנראה כל מיני חקרים בתוך איראן מתפרצים לתוך כל מיני הודעות בשדה תעופה ובכל מיני מקומות עם קריאות להפיל את השלטון. תשמע, זה משהו שלא הכרנו, אנחנו גם עדים למחלוקת בצמרת שכבר אתה קורא את זה בעיתונים וברשתות חברתיות בתוך איראן. הבת של רב סנג'ני יוצאת חוצץ נגד מדיניות של השלטון. אנחנו גם שומעים על פי פרסומים ברשתות ערביות שאותם חיילים איראנים, פעילים איראנים חוזרים בעצם לסוריה בתחפושות של פעילי חיזבאללה, ממשטר סורי. אני ראיתי פרסום אחד על זה בוול סטריט ג'ורנל. אין לנו שום אישור לידיעות האלו. יש אולי אנשי חיזבאללה בודדים שמסתובבים בתוך מה שאנחנו קוראים הדס, אזור דרום סוריה, כיועצים. לא זיהינו שם אף איראני, זיהינו כל אולי, מיני. אז אולי בוא נעבור לגזרה הדרומית, לעזה, טרור האפיפונים שעדיין מכה בנו וגורם לנזק כבד. אולי הממשלה צריכה לשנות מדיניות בנוגע לטרור האפיפונים? דיברת אתמול על העובדה של שני שליש מאותם אפיפונים מיורטים, אבל אולי הגישה צריכה להיות טרור דינו של האפיפון כדין רקטה או כדין קסם. תראי, קודם כל יש ירידה. תסתכלי למגמה, יש עקומה ברורה של ירידה. לא נשארו שדות לשרוף, אדוני השר. לא, לא, לא. נשארו עוד כמה יערות, אבל הנזק הוא עצום. תראה, קודם כל נזק הוא נזק, ואסור לזלזל בזה. ואנחנו מחפשים תשובה נכונה. אולי אפשר לשנות את... הדבר הכי חשוב, אתמול סיירתי גם באוגדת עזה, וגם נפגשתי עם התושבים וראשי המועצות. אני חייב פשוט לשבח, ואני אומר, הייתי עמום מכושר המידע של תושבי
עוטף עזה. כלומר, בשיחה שקיימנו, אמר לי הנושא המרכזי, לא תאמינו, מכסות מים, הקצאת קרקע לבנייה והקמת יישוב חדש בעוטף עזה. ואני חושב שגם פה אנחנו במרכז הארץ, גם בתל אביב וגם בכנסת ישראל, צריכים להבין, חייבים לגבות ולחזק גם את חיילי צה"ל, שבאמת כבר מאז תחילת אותה... כן, אין ספק. עושים עבודה, וגם את חשוב. עמדתך לגבי חמאס הייתה מאוד מאוד ברורה, וגם מאוד מאוד אגרסיבית, ונדמה שאנחנו קצת אולי לקחנו צעד אחד אחורה. אנחנו התפארנו בשלוש וחצי שנים של שקט, של חמאס מורתע, והנה בחצי שנה האחרונה, לא רק שהוא לא מורתע, הוא אפילו ממש מתחנן מאיתנו, בואו תיכנסו, בואו איתנו לאימות. תראה, קודם כל בואו תסתכל על התוצאות. אנחנו השמדנו 10 מנהרות, יש לחמאס כ-170 הרוגים לחמאס ולג'יהאד האסלאמי. אנחנו השמדנו כ-17 אתרי ייצור שהם השקיעו בזה שנים והרבה מאוד כסף. ואני חושב, וגם תוסיף לזה מעל 7,000 פצועים. כלומר, אנחנו פועלים נכון, והחוכמה לפעול נכון ובעיתוי הנכון. ובכל זאת, השר ליברמן, שרים בממשלה קוראים לחזור למדיניות החיסולים לצורך העניין. זה משהו שנשקל כרגע? קודם כל, לכל הקריאות פומביות, אני באמת, קודם כל, חבריי השרים, יש פורומים מתאימים, יש קבינט, יש ממשלה. איפה אתה? איפה אתה בעניין הזה? העמדה שלי צריך לעשות ולא לדבר. ואנחנו נעשה מה שצריך, אנחנו עושים מה שצריך, ולא צריך להיגרר, צריך לבחור עיתוי הכי נוח לנו ולא לחמאס. אז באמת אולי זה הזמן... אני מקווה שאנחנו לא ניגרר למערכה כולנו. אז באמת אולי זה הזמן לדבר על משפחות הנהדרים, שאול גולדין ומנגיסטו. זה נראה כאילו זה לא נמצא כרגע על הפרק, בזמן שישראל ממשיכה להעניק מחוות הומניטריות לעזה. אולי זה הזמן להתחיל את הסנקציות, לא רק על עזה, אלא גם על מחבלי החמאס שנמצאים בבתי הכלא הישראלים. תראי, קודם כל, גם לגבי המחבלים שנמצאים בכלא, אני חושב ששינינו מדיניות. וגם אנחנו מנסים לשנות מקסימום שאפשר. דבר שני, מדינת ישראל עשה מאמצים להחזיר את כל השבויים והנעדרים כמו שלא עשה אף מדינה. אני לא מתכוון להתפלמס עם אף אחד, ובטח לא לפרוס מעל המרקע את כל המאמצים. אני יכול להגיד לך, כל מה שאנחנו עושים, כולל כל הנעדרים, לא רק ממערכה האחרונה, זה משהו שלא יתואר. אבל היה נדמה שהעמדה שלך מול העמדה של צה"ל היא לא אותה עמדה בנושא ההתנהלות של המקלות והגזרים מול רצועת עזה. שמענו קצינים בצה"ל, אני לפחות שמעתי קצינים בצה"ל, שמדברים על לחשוב, נחשב מסלול מחדש אולי כן להקל על רצועת עזה, אולי אפילו להכניס פולים, ואתה בכמה התבטאויות אמרת שהדבר הזה בכלל לא על הפרק. אז אתם באותה עמדה, או שאתה מביא איתך עמדה אחרת לממשלה? אנחנו באותה עמדה. ואני התייחסתי לסוגיה שאני שומע הרבה בתקשורת שהמחווה ההומניטרית או שיפור מצב הכלכלי יביא להקטנת הטרור, להקטנת החיכוך. אני אומר, זה פשוט, מי שאומר את זה טועה ומטעה. כל ה, כמו שאתה בוודאי זוכר, כל החיכוך הזה, כל המסע הטרור הזה התחיל עם מה שהם קוראים צעדת השיבה. כלומר, אין שם שום בקשה לא לשיפור הכלכלי, לא נכונות לחיות זה לצד זה. הם רוצים לחזור ליפו, לחיפה, לצפת. הם מדברים על השמדת מדינת ישראל. כן, אין ספק. מישהו חושב שהשיפור הכלכלי יביא לשינוי בעמדה שלהם, זה כמו שסיסמה הקודמת, שטחים תמורת שלום. כן, ברשותך, השר ליברמן. קיבלנו קסאמים. ברשותך, השר ליברמן, עוד שאלה על בעניין חוק הגיוס. המפלגות החרדיות עוד לא קיבלו החלטה בעניין הזה. מבחינתך, החוק חייב לעבור כלשונו, או שיש מצב לפשרות קואליציוניות? תראי, זה לא חוק פוליטי, זה לא חוק קואליציוני. כשהתחלנו את הדרך, אמרתי, אני לא רוצה להתערב. זה מתווה שמגבש צה"ל, וברגע ששמעתי מרמטכ"ל שהוא סומך את ידיו על כל פסיק ועל כל נקודה ועל כל מילה, וגם הרבצ"ר וגם ראש אכ"א,
אני גם מתייצב מאחרי המתווה הזה, כן. למרות שאני יכול להגיד שגישה, העמדה האישית הפוליטית שלי אולי קצת שונה. כי בכל זאת בשטח כן. רואים שכשלא קופים עליהם בכוח חוקים, יש שינוי, אני, יש התעוררות. אני חושב שזה הדבר אולי הכי מאוזן, וכנראה הכי נכון לעת הזו. אדוני השר, אני ככתב צבאי זוכר לא מעט דשאבים, דיוני שיבוצים, אני לא זוכר דיון שיבוצים כל כך סוער כמו האחרון, שבו מוצא מן הרשימה, כמי שמסקר את זה, אתה יודע, בכל זאת אנחנו עוקבים אחרי התקדמות של הקצינים, אני לא זוכר מתי היה דיון שיבוצים כל כך סוער, בעיקר בשיח התקשורתי שלו, החברתי שלו, הציבורי שלו, כמו הדיון השיבוץ האחרון, שבו קצין עתיר זכויות כמו אופר וינטר, מחוץ לרשימה. ואני רוצה לשאול אותך, בתור מי שאמור בסופו של יום לאשר את המלצות הרמטכ"ל, האם זאת השורה התחתונה? תראה, אני לא נכחתי בדיון, ולא שמעתי שזה הדיון סוער. אולי התקשורת סוערת, אבל לא הדיון הסוער. אני לא חושב שאתה רומז שלרמטכ"ל או לאחרים היו חלילה. שיקולים פוליטיים בשיבוץ קצין זאת. כזה. אני עדיין לא ישבתי עם רמטכ"ל על ההמלצות ועל הדברים שאני אמור לאשר. אני אשב איתו מחר, אנחנו נראה את הדברים, נשקול את הדברים, אבל באמת, ואני כבר שנתיים רואה את המטה הכללי, ואני חושב שיש אנשים עם יושר מקצועי, עם באמת התחייבות לעשות הדבר הטוב ביותר, גם בנושא השיבוצים. כן. שר הביטחון אביגדור ליברמן, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, ערב טוב.